כמה נפוץ לשתות אלכוהול פה בישראל? אלכוהול כבד או קל? נגיד, קל, כאילו בירה ויין. בירה נפוץ, מה? אוקיי, ואלכוהול כבד, כאילו... כבד לא אוהבים. לא אוהבים? אתה אוהב? לא יותר מדי. רק סופי שבוע אולי, אם יש איזה... אוקיי. אם יש חגיגה. אוקיי. אנשים פה משתכרים הרבה? באופן כללי בישראל? כן. לא הייתי אומר ככה. אוקיי. והאם לעשן גראס זה גם נפוץ? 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 יותר נפוץ באלכוהול? זה תלוי בגיל, נו. תלוי בגיל. אז אני מניח שאתה מתכוון צעירים יותר, מעשנים יותר. לא. לא? לדעתי לא. אתה, יש לך כבר איזה הכוונה. אז מה? לא, ממש לא. תגיד מה שאתה רוצה. לא, לדעתי לא. לדעתי, כאילו, ברגע שאתה עם הגיל, מגיעה תובנה שאלכוהול זה פחות יעיל ויותר מזיק, אז אתה עובר לגראס. האם יש הרבה אנשים שותים אלכוהול בחברה הישראלית? בצעירים? כן. בכל... שותים. הרוב שותים. משתכרים? כאילו, באמת? או... לא מגיעים לרמה של כאילו לשבור את עצמך ולדפוק את עצמך באופן כזה. ומה עם גראס? כמה זה נפוץ? נפוץ. כאילו, בסופו של דבר כל העולם מעשן. אבל זה עולה עם הגיל. כאילו, ככל שאתה יותר גדול, ככה אתה יותר מעשן. כן? ככה. אוקיי, בזמן שאתה מגלגל. כמה נפוץ גראס פה בארץ? בארץ? אני חושב נפוץ מאוד. אני חושב שזה נפוץ מאוד. אוקיי. איפה אתה גר? פה, בבאר שבע, כאילו. זה נפוץ מאוד עם כל הגילאים? אני לא כל כך יודע, אבל נראה לי שכן. וזה מקובל? נגיד, טוב, בגילך מעשנים, מה עם ההורים שלך? כאילו, הם יודעים? מה? שמעשנים, שאנשים מעשנים גראס. יודעים שאנשים מעשנים. וזה לא כזה סיפור. יש כאלה שעושים את זה יותר סיפור, יש כאלה שפחות. תלוי בגילאים. בדרך כלל הדור היותר צעיר פחות עושים איזה סיפורים. אוקיי. ואלכוהול? שותים? הכל שותים. אוקיי. משתכרים? כן. הרבה? כנראה אתה, כן. אוקיי, סבבה. כמה נפוץ פה לשתות אלכוהול ולעשן גראס? לשתות אלכוהול זה לא כל כך נפוץ. אוקיי. זה נפוץ, אבל ברמה החברתית, לא... נגיד אתה, כמה אתה שותה בשבוע? אני שותה פעמיים בירה בשבוע. אוקיי. וגראס, כמה נפוץ? אני לא אשאל אותך עליך. אל תשאל עליי. גראס נפוץ יותר משאר העולם. בשאר העולם? יותר משאר העולם, אני מאמין שזה בגלל הצבא בעיקר. מה זאת אומרת? אנשים אחרי צבא צריכים איזשהו... להשתחרר, כאילו. טסים לחו"ל, צריכים להשתחרר. וזה רק גראס או זה סמים אחרים? לא, דווקא אני חושב שגראס נפוץ יותר במקומות אחרים, סמים אחרים פחות. סמים אחרים פחות. רק תל אביב או כל הארץ? בעיקר תל אביב, אבל גם קיבוצים, מושבים, גם... כמה נפוץ לשתות אלכוהול פה בארץ? נפוץ? מאוד. יומיומי. אוקיי, אז מה את שותה כל יום? אני לא שותה כל יום, אני אומרת שאני רואה אנשים ששותים כל יום. מה הם שותים? שותים וודקה, רדבול, אתה יודע, בירות. כן. כמה פעמים בשבוע את שותה? זה הכל תלוי, נגיד אם יש איזשהו דברים מסוימים, כמו תרופות שלוקחים, אז לא שותים. אז לא יודעת, פעם בשבוע, פעמיים. אוקיי. את? אני אוהבת בירות, סבבה. את אוהבת בירות? אני שותה כשהיא באה אליי, ואני מביאה אותם. אוקיי, כמה... יש אנשים שמשתכרים הרבה פה בארץ? יש, לא חסר בתל אביב. וגראס, כמה נפוץ גראס? אני לא אשאל אתכם על לחם. אין כמו גראס, הלוואי זה שזה יהיה כמו באמסטרדם, הלוואי שזה יהיה פתוח, ואנחנו נשב פה, או שתצא כאילו מהשדה תעופה, והשאר הריח יהיה.
שגם פה תגיע לים והכל יהיה סבבה, לא צריך להחביא מהאור, אתה יודע, שזה יהיה פתוח. אז זה די נפוץ כנראה. באמת מאחלים שזה יהיה מאוד נפוץ. כמה נפוץ פה לשתות אלכוהול ולעשן גראס? אני חושב שדי הרבה. אוקיי, נגיד כמה אתה... מה? מבחינה מספרית אני... נגיד כמה אתה שותה בשבוע? שותה קצת. מה זה קצת? 1, 2? לא, פעם בשבועיים. אוקיי. 3. וגראס זה נפוץ? אני לא אשאל אותך כמה אתה מעשן. זה נפוץ. זה נפוץ, אוקיי. זה מאחוריי, אצל הערבים זה נפוץ לעשן גראס? אני לא אצלם אותך. כן, בטח שנתן. כן? אתה גר ביפו? כאילו פה? לא, בתל אביב. אתה גר בתל אביב. אבל אצל הצעירים הערבים פה בישראל נפוץ לעשן גראס? כי אני הייתי בן 16 כשהתחלתי לעשן. אוקיי. ומעשנים הרבה? כן, כל העולם מעשן. כן, זה בערך. אוקיי, מה עם סמים יותר כבדים? יש? אני אגיד לך, אולי לא בן אדם נכון לשאול בסופו. האם אתה מכיר? סמים הכי קשים שאני מכיר שעושים בסביבה זה? זה וויד. וויד, אוקיי. זה כמה נפוץ האלכוהול בחברה הישראלית? כמה נפוץ האלכוהול בחברה הישראלית? כן. שאלה קשה. כאילו... אני מפחד ש... כן. אוקיי. נגיד, כמה אנשים שאת מכירה ששותים אלכוהול כל יום? כל יום מעט מאוד. לא, אני לא מכירה הרבה אנשים ששותים אלכוהול כל יום, אבל כן ששותים בסופי שבוע או ביציות. מה הם שותים, בדרך אגב? בירה, יין? וויסקי, בירה ויין. אוקיי. אוקיי. כל המנהג, קוקטיילים. יפה, אוקיי. כן. וכמה, נגיד, מה הממוצע של כמות? מה הממוצע של כמות? אז באמצע שבוע יותר זהירים, בייחוד אם צריך לנהוג. אוקיי. אבל בשבתות שיש מנוחת צהריים וכיוצא בזה אחר כך, אז שותים הרבה. מה זה הרבה? מה זה הרבה? היה לי אירי אצלי ששתה 12 בירות בשעה. אז לא ברמה כזאת. לא הגענו לאירים, כן. יושבים עם החבר'ה, שותים כמה כוסיות, כוס יין. בלייט כאילו. הלייט שלי זה 2 כוסות יין, יותר זה, שותים קצת הרבה יותר. יכולים להתקרב לאירי שלך. אוקיי. וכמה נפוץ גראס פה בחברה? אתם מכירים אנשים שמעשנים? אני מכירה אנשים שמעשנים, אני נגד זה מאוד ואני מעדיפה לא לדבר על זה. בסדר גמור. ואם מכירים מישהו שעם סמים יותר כבדים? לא, אני לא מכירה. לא, השאלה זה ככה. האם יש הרבה אנשים פה בארץ, ישראלים, ששותים אלכוהול או מעשנים גראס? כן. אז כאילו... זאת השאלה? צילמת? אתה מצלם? אני מצלם. אוקיי, בטח, יש מלא מעשנים גראס, מלא. אלכוהול זה לגמרי בתרבות, בעיקר בתל אביב. יש תרבות אלכוהול מאוד רצינית. לא שתייה מופרזת, אבל תמיד יש בירה או יין או משהו על השולחן. אנשים משתכרים אבל? זה לא ראיתי הרבה. לא. פחות משתכרים באמצע השבוע ברחוב. יש כאילו אווירת סופש יותר, אבל תמיד יש אלכוהול. בכל ערב, בכל דבר, כאילו אלכוהול זה סיבה לישיבה כזאת. וגראס יש ממש, לדעתי, בכל מקום, בצורה הכי ברורה שיש, וגם באמת בכל שעות היום, בכל סוגי אנשים גם, שזה משהו... זה חוקי עכשיו? אני לא יודע מה המצב... לא, זה לא חוקי. היה איזה דיבור על אי הפללה, אבל זה פשוט ממשיך אותו דבר. אבל זה כן נהיה יותר בתרבות. זאת אומרת, גם אנשים שהיו ממש אנטי לפני כמה שנים, היום זה כבר מוגש כתרופה, אז יש כאילו אנשים שקצת יותר מוכנים לשמוע את זה. המון אנשים מעשנים פשוט, באמת המון אנשים. ואני שאלתי אותך בגלל מה אבא שלך עושה? לאבא שלי יש חנות של הידרופוניקה, שזה בעצם גידול ביתי. אתה יכול לגדל מה שאתה רוצה, גם זיליקום ועגבניות, אבל הרעיון זה לגדל בעצמך את הדברים שתצא. לא, אבל היה לו את ההסבר. כן, לא, היה הסברה. פעיל, עדיין הוא פעיל חברתי מאוד גדול,
של לגיליזציה, כאילו ממש בעד לגיליזציה. אוקיי, ויש לו עדיין את האוטו הזה? לא, נראה לי שהאוטו כבר לא היה לו ניידת הסברה חבל. כזאת, כן, אבל יש לו כל מיני דברים, הוא גם ממש חזק בהפגנות, ותמיד הוא עושה המון דברים בארץ, כאילו המון הפגנות, המון דברים שקידמו את הלגיליזציה. אבל זה נטו עניין של הממשלה, זה איזשהו אינטרס מסוים שזה לא חוקי, וזה ימשיך להיות חוקי עד שהאינטרס הזה ייעלם, או עד שאנחנו נעשה מספיק רעש. אבל זה לא משנה, כי כולם מעשנים, כאילו, אתה מבין, כאן בתל אביב אתה הכי רואה את זה, אתה מבקש מהבר קערה לקססה, כאילו, זה אפילו לא מרגיש לא בסדר, זה ממש מרגיש חוקי. זה קטע הזוי. כשהייתי באמסטרדם, הרגשתי פחות בנוח לעשן ממה שאני מרגישה בארץ. באמסטרדם. יש שם מלא מקומות שזה כזה, לא, בטח הקופי שופ. Guys, to help support me, if you guys could go down and click on the Patreon link and just donate $1 a month, only $1, I'd be able to get to further places, be able to rent a car, to get to villages and areas of both Israel and Palestine that I'm normally not able to get to with public transportation. $1 a month would help me get to so many incredible places.